שלום לכולם. הגמרא במסכת כתובות בדף קופי עמוד ב' מביאה את ההלכה, לא בדיוק הלכה, הדרכה, שמי שמביא מתנה לתלמיד חכם כאילו מקריב ביקורים. והגמרא מספרת שאדם אחד בא לבית הדין של רב נחמן ונתן לו מתנה, ואחרי שהוא נתן לו מתנה, אומר לו, אני רוצה שתדון אותי. אומר לו רב נחמן, תודה רבה על המתנה, אבל עכשיו אני לא יכול לדון אותך יותר, כי זה שוחד. שואלת הגמרא, למה רב נחמן העדיף את המתנה? היה צריך להגיד, תקח את המתנה חזרה, ועכשיו אני אקשר לדון. אומרת הגמרא שרב נחמן רצה לזכות את אותו אדם בכבוד תורה, ואם כן אנחנו רואים את החשיבות הגדולה של מצוות כבוד תורה. כיוון שהגמרא הגיעה לעניין לחשיבות הזה של חשיבות הגדולה של כבוד תורה, של מצוות עשה מהתורה, שהיא מצווה מאוד מאוד חשובה, הגמרא עוסקת בעוד כל מיני דוגמאות של כבוד תורה, ואומרת שכשהיו לומדים אצל רב בישיבה, לומדים, והיו לפניו 1,200 חכמים, ואצל רבונה 800. מספרת הגמרא סיפור מעניין. רבונה, כשהוא היה מלמד תורה את מאות הרבות של התלמידים שלו, הוא היה נזקק ל13 אמוראים. 13 אמוראים זה בעצם 13 אנשים ששומעים את דבריו ומעבירים אותם לציבור. בזמנם לא היה את הדבר הזה, לא היה רמקול, ואדם עומד לפני מאות אנשים, לא שמעו אותו, אז הוא היה מדבר לפני 13 איש, והם היו מתפזרים ומחלקים את זה, וכל אחד היה לחלק אחר אומר את השיעור, מעביר לאחרים. ומספר את הגמרא שכשהבחורי הישיבה היו קמים מהשיעור של רבונה, מאות התלמידים, אז השיעור, מסביר הבן יהוידע, לא היה בשום מבנה, אף מבנה לא יכל להכיל את הכמות העצומה של התלמידים, אז הם ישבו בחוץ, השיעורים היו בחוץ, ומדובר ברבונה זה בבבל, בבבל רוב האזור שם הוא מאוד של חול ואבק, ולכן כשהם היו מסיימים את השיעור, אז כל התלמידים היו מנערים את הבגדים שלהם מכל האבק שהצטבר במהלך השיעור, ובטח השיעורים היו מאוד ארוכים, אז זה היה מצטבר אבק, ובבת אחת היו קמים מאות מאות תלמידים ומנערים קצת את הבגדים שלהם, והיה ענן אבק כזה גדול שמתרומם לו באותו מקום, נפצי גלימיו, והאבק היה מכסה את השמש. כל כך הרבה אבק היה ממאות התלמידים, שממש היה כמו איזה אובך כזה, שכיסה את השמש. ובארץ ישראל, לפי רש"י, גם כן, באותו יום פתאום היו רואים אובך. אפילו בארץ ישראל, שזה מאות קילומטרים מבבל, כך לפי רש"י, היה אובך מתפשט עד לשם, מהענן אבק הזה, והיו אומרים, כנראה רבונה סיים להעביר את השיעור שלו בבבל, הנה, זה סימן מובהק שהוא סיים להעביר את השיעור, קמו החכמים מהישיבה של רבונה. אחר כך הגמרא אומרת שאצל רבא ורב יוסף, הדור שאחרי רבונה כבר לא היה 800, היה 400, והם אמרו, אנחנו חכמים יתומים, ואחר כך אצל אביי ורב פאפה ורב אשי, היו רק 200 תלמידים, והם קראו לעצמם יתמי די יתמי. אנחנו ירידת הדורות.
הבן יהוידע כבר אומר שלא חייבים לפרש כרשי, שרשי אומר שממש ראו את הענן האבק בארץ ישראל. אפשר להגיד שזו הייתה בדיחה ארץ ישראלית, שכל פעם שהיה אובך בארץ ישראל וענן אבק, אז אומרים, הנה רבו נסיים את השיעור שלו. זה לא שבאמת זה אותו אבק, אלא זה היה כזה מין מליצה כזאת, זה האבק מהשיעור הגדול, כי זה הידוע שכשרבונה מסיים את השיעור, יש ענן אבק מאוד מאוד גדול שמתפזר ומכסה את אור השמש. הגמרא הזאת קצת מוזרה, מה היא באה לומר לנו? שהיה אבק שהתפזר מהבגדים של הבחורים שלמדו אצל רבונה, כל כך הרבה אבק שהוא חיסה את השמש, וזה אפילו נושא לככה פתגם כזה. כיוון הראשון מופיע גם המהרש"א בסגנון אחד, גם הרב קוק בפנקס ג' בסגנון דומה, לא אותו דבר אבל סגנון דומה. הם רוצים לומר שהנושא של הגמרא פה הוא מה קורה לתלמידים בעקבות לימוד התורה. זה שאנחנו לומדים תורה זה דבר נפלא. אבל אחרי שגומרים ללמוד, אחרי התורה, מה קורה לנו? מה מתרחש אצלנו? הבגדים של האדם זה ההופעה שלו. הבגדים זה המידות. כל המידות שלנו זה מה שאנחנו לבוש הנפש. כמו שהבגדים נקראים מידו וד או מדים. אותו שורש, מדים, מידות. המידות זה לבוש הנפש. והשאלה בסופו של דבר, האם תוקנו מידות הנפש? כי יש מי שיקרא תיגר. היא אומר, אז אנשים ישבו ולמדו, אז מה? החכימו, ומשהו השתנה פה במציאות? האם המציאות אחרת? האם האנשים השתנו? העולם השתנה? אז טוב, אז הוא העביר שיעור, ומאות אנשים שמעו את השיעור. בסך הכל השיעור שוכפל עכשיו ב-800 עותקים. מה התקדמנו? לא. כשרבונה היה מלמד, כל תלמיד ותלמיד היה מרגיש איך שהדברים שהוא אומר משפיעים על כל הבגדים שלו, על ההתנהגות שלו, על הלבוש שלו, על הדרך ארץ שלו, על כל העולם הארצי שלו, לא רק על העולם הרוחני, העולם הארצי, על האבק, על האפר, על המפגש עם האדמה, זה היה כבר מפגש אחר. כשאתה יוצא משיעור של רבונה, הדברים הכי ארציים, אורחות החיים שלך, של העולם הזה, הדרך ארץ שלך, היא כבר לא אותו דרך ארץ. וכל אחד ואחד באופן אישי עבר תהליך עיבוד, תהליך ברור, מה קרה לי, מה קרה לאישיות שלי. והאבק הזה, האדמה עלתה לשמיים, המידות עלו למעלה, כל הארציות קיבלה שמימיות חדשה, הכל התברר מחדש, הנפש, המידות, ההתנהגות, הכל. ובני ארץ ישראל שמחים מאוד. אתם רואים? מעולה. בשביל זה ניתנה תורה. ניתנה תורה לא רק בשביל הרחבת המשכל והידע והעיון והפלפול, אלא בסופו של דבר ברכתה הגדולה של התורה, איזה השלכות נפשיות, מעשיות, מידותיות, בהתנהגות שלנו, בלבושים שלנו. איזה לבוש אנחנו לובשים בעקבות לימוד התורה? איך היומיום שלנו נראה, איך ההתנהגות שלנו נראה? איך נראה היום שלנו? יום אחר, זה לא אותו דבר. במיוחד הביטוי אבק מתאר
הרבה פעמים משהו שאנחנו מתייחים אותו, לא שמים לב אליו, כמו אבק גזל, אבק לשון הרע. לרוב דקותו, אומר המסילת ישרים, במידת הנקיות, לא מבחינים בו, לא מקדישים לו זמן. כשאדם לומד תורה, הפרי של לימוד התורה, זה שהוא עכשיו יודע לסמן את האבק ולציין אותו. מה האבק? אותם דברים שאבק שברגליהם, שדשים, עבירות שאדם דש בעקביו, והיה עקב תשמעון, האבק הזה, לא רגע, צריך לברר אותו, צריך לתקן אותו, לשים לב, איזה התנערות, איזה ניעור, איזושהי התקדמות משמעותית, בכל אותם דברים שלפעמים האדם דש ברגליו, אבק בלתי נראה, דווקא בהם נבחנת השפעתה של התורה, הופעתה של התורה. מתוך ההבנה הזאת בגמרא, אפשר אולי להתקדם לעוד הבנה שעולה מדברי המהר"ל. המהר"ל כאן בחידושי אגדות, גם הוא מתעכב על הבגדים. לא רק מהצד של המידות, המהרש"א, הדברים של הרב קוק בפנקס ג', אנחנו יודעים שבגדים זה כבוד. רבי יוחנן אב הכרי למאני מכבדותי, היה קורא לבגדים שלו כבודו. ועשית בגדי קודש לארון אחיך לכבוד ולתפארת. שיר הכבוד ששרים בשבת זה שיר שמדבר על בגדים, עוסקים בבגדים. הבגדים של הקדוש ברוך הוא זה כבודו. כבוד התורה, זה הנושא של הדף פה. הסוגיה הרי התחילה מכבוד תורה, שמביאים דורון לתלמיד חכם כאילו מקריב ביקורים. מה זה להביא ביקורים? ביקורים זה כבוד. אין מצווה, אומר המסילת ישרים במידת החסידות, אין מצווה שיותר ניכר בה כבוד מאשר מצוות הבאת ביקורים. מסכת ביקורים, מסכת של שבועות, אין לנו מסכת אחרת, אבל זה המסכת של חג השבועות. מסכת ביקורים אפשר לראות בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית ועשירה את הנושא שנקרא הכבוד. הכבוד של המצווה, הכבוד של המקדש, הכבוד של הקורבן, הכבוד של עבודת השם. כמה כבוד. מצד הדין, מצד הדאורייתא, אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה והביקורים. מצד דין דאורייתא, אתה יוצא ידי חובת מצוות ביקורים, בלי שיעור. אדם יכול לקחת גרעין של חיטה, גרעין של שעורה, צימוק קטן מהשדה שלו, או זית קטן מהמטע שלו, ולהביא את זה לכהן. ולהגיד לכהן, פרשת ביקורים, באתי היום, השם, ארמי עובד אבי, וזה, הנה הבאתי ראשית פרי האדמה. זה ראשית פרי האדמה שנתת לי השם, והנחתו לפני להניח את הצימוק הזה, את הגרעין חיטה לפני המזבח, והשתחווית, יצאת ידי חובה. אין מה להגיד, הכהן אין תלונות, קיימתי את ההלכה. אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה והביקורים. אבל אם תסתכלו, מסכת ביקורים, מלאה כבוד. קודם כל, מי מביאים ביקורים? צריך להביא את הפירות הכי משובחים. לא מביאים תמרים מההר ולא פירות מהעמק. לא תמרים מההר ולא פירות מהעמק. צריך להביא מהמקומות המשובחים. ויש תוספת ביקורים, יש עניין להוסיף. ויש עיתור ביקורים. לאתר, מאתרים את הביקורים. משניות מעריכות, בעיתור ביקורים. ויש כאלה שמביאים סלים מחומר אחד, יש מכסף ומזהב, עולם שלם, הסל שעליו אתה מביא את הביקורים. ובכלל עושים תהלוכה,
איפה מצאנו שבמצוות עושים תהלוכות? מצווה, תעשה, תקיים. עושים תהלוכה, החליל מכה לפניהם, שור עם קרניים של זהב, מה עושים? מאומה שלמה, שרים, וכל בעלי אומנויות מניחים את מלאכתם, משניות על גבי משניות, שהם לא מן הדין. המכנה המשותף של כולם, הכבוד. הכבוד הגדול. מה זה הכבוד? הרושם הזה. הרבה רושם, הרבה הרבה רושם, כולם פה, כבוד גדול לחביבה מצווה בשעתה. המסילת ישרים אומר, מזה תלמד לכל המצוות. אבל מצוות ביקורים זה מוקצן, אומר המסילת ישרים. לא מצאנו תיאור כל כך אינטנסיבי, כל כך עשיר בחזל, על מצווה אחת, רק מצוות תעשה אחת, כל כך הרבה תיאור לגביה, איך נראית התופעה הזאת של כבוד המצוות. המביא דורון לתלמיד חכם, כלומר, מי שעסוק בכבוד תורה, כאילו מקריב ביקורים. מה זה כאילו מקריב ביקורים? זה לא צדקה. התלמיד חכם לא צריך. מה זה הדורון הזה? זה קטע של כבוד. כבוד, מה זה הכבוד? זה מאוד חשוב לנו. אנחנו עושים איזה עסק גדול. רושם גדול. כי זה מאוד משמעותי לנו בחיים. מה משמעותי? פרק י' בתהילים, הפרק שמוקדש בעיקר לחג השבועות, המהר"ל את ספרו של חג השבועות, תפארת ישראל, פותח בפרק י' בהקדמה. נוהגים, מי שנוהג להגיד מזמור לפי הגאון מבינה, הגמרא מפורשת בראש השנה, נוהגים להגיד מזמור י' בתהילים בחג השבועות. נדמה לי שגם חלק מקהילות הספרדים אומרים מזמור י' לציין את חג השבועות. מזמור י' זה מזמור שיוצר הנגדה, עימות. כך מפרש גם הכוזרי במאמר שלישי, גם המהר"ל בתפארת ישראל. עימות בין השמש לבין התורה. השמש מלאה כבוד. מי שמסתכל על השמיים מספרים כבוד אל, במרכז השמיים הדבר שהכי הכי מלא כבוד זה השמש. אין מסתר מחמתו. כחתן יוצא מחופתו, יסיס כגיבור לרוץ אורח, מקצה השמיים מוצאו, תקופתו. משהו מרשים מאוד השמש. מופיע בכל מקום, מלוא כל הארץ כבודו של השמש. יש לה כל כך הרבה השפעות על חיינו. היא משפיעה על המזג אוויר ומשפיעה על היום ועל לילה ועל עונות ועל הזמנים ועל המועדים ועל כל כך הרבה תהליכים בטבע, כל כך בצומח ובחי, כל כך הרבה דברים תלויים בשמש. כל הקיום שלנו כאן הוא בגלל המרחק המאוד מסוים שלנו מהשמש. אם המרחק שלנו מהשמש היה משתנה קצת, לא היינו קיימים. או שהיינו קפואים או שהיינו שרופים, אבל לא היינו פה. הכל תלוי בשמש, במחסים שלנו עם השמש. שמש, אומר רבי יהודה הלוי בכוזרי, תראה איזה עוצמה. מספר את כבוד השם, ללא ספק מי שרואה את השמש רואה את כבודו, כבודו של הקדוש ברוך הוא. איזה שליטה, איזה ניהול, איזה הנהגה, איזה סדר. כל כך הרבה דברים קשורים אחד לשני. להעיר ביום ולילה, למשול ביום ולילה, למועדות, לימים, איזה השפעות. אומר רבי יהודה הלוי, בא דוד בתהילים י' ואומר שיש דבר הרבה הרבה יותר מפרסם את כבודו של הקדוש ברוך הוא. יש כבוד הרבה יותר גדול והרבה יותר משמעותי. והוא הנפש. הנפש של מי שלומד תורה. הנפש של מי שלומד תורה זה אור משפיע ומאיר ומספר כבוד הרבה יותר מאור השמש. בלשונו של רבי יהודה הלוי, אור הלבבות גדול יותר מאור השמש. כשיש אדם שנפשו היא שמש מאירה, זה הרבה יותר כבוד, זה הרבה יותר מדהים, מרשים, משמח, מאיר את העולם מאשר השמש. אין לנו שום דבר נגד השמש,
אבל אחרי שבעה פסוקים שבמרכזם השמש, מהפסוק השמיני, תורה. תורת השם תמימה, משיבת נפש. הנפש המוארה על ידי אור התורה. כך כותב רבי יהודה הלוי, וכך הוא רוצה להסביר את תפילת שחרית שאנחנו מתפללים כל יום. שתי ברכות מקדימות את קריאת שמע כל בוקר. ברכה ראשונה עוסקת בעיקר באור. יוצר אור. בכל המושג של האור. האור בעולם. האור מרשים מאוד. כל כך מתפעלים מהאור של השמש, יוצאת לנו ברכה מאוד, מאוד גדולה. ברכה מלאה מלאה עיסוק באור. אבל אחריה יש ברכה אחרת. ברכה על התורה. אהבה רבה אהבתנו השם אלוקנו. אומר רבי יהודה הלוי, תראה, יש פה את אור השמש, אור הטבע ואור הנפש. ואור הנפש יותר עליון מאור השמש. מדרגה יותר גבוהה. זה אור יותר עליון, יותר חשוב. הוא מוביל אותנו לקריאת שמע. מה זה כבוד תורה? את מה אנחנו מכבדים בתורה? אנחנו לא מכבדים את החוכמה, ולא את האינטליגנציה של החוכמה, של התורה, ולא את הגאונות של התורה. מה זה כבוד תורה? את מה אתה מכבד? את הידע? לא. אני מכבד את התוצרים הנפשיים שהתורה עושה. זה הדבר הגדול. תראה מה התורה פועלת בנפשות. תראה איזה אור היא מהירה בעולמות. איזה אנשים צומחים באישיות שלהם בעקבות התורה. זאת ברכתה המופלאה של התורה. השמש מהירה. התורה משנה נפשות. משנה אנשים. זה אור הרבה יותר מעניין. זה אור הלבבות. טיפשים אומרים, אומרת הגמרא, אלו שמכבדים את ספר התורה ולא מכבדים תלמידי חכמים. כי כל כבוד התורה הוא לא מצד התורה עצמה. אנחנו לא מכבדים את הספר מצד הספר. אלא תראה מה הוא עושה. תראה פעולתו. זה כבוד. כבוד זה השפעה. מה הוא עושה פה בעולם? תראה מה הוא עושה בנפשות. אם חס ושלום, אי אפשר לצייר את זה, אבל בשביל להקצין את הדיון. אם חס ושלום, נגיד, התורה לא הייתה עושה שום דבר לאנשים. אנשים היו לומדים תורה, היו נהיים חכמים מאוד, לא משתנים בנפש שלהם, לא היינו מכבדים את התורה. כמו שאר חוכמות. לא היינו עושים כזה עסק, כבוד, ארון קודש, וכתר תורה, והולכים, ו... כמו שבועות, לא היינו עושים כזאת חגיגה. הכל זה בגלל מה שהיא פועלת על הנפשות. פעולתה על הנפש. אנחנו מתרגשים כל כך מהתורה, מהספר תורה, בגלל פעולתה על הנפשות. רוקמים לה רקמה וכל מיני דברים. על מה? תראה מה היא עושה על הנפשות. יש הרבה חוכמות בעולם. יש מדעים... יש הרבה דברים יפים. אנחנו לא שמים להם באיזה ארון מוזהב, וכשהם מוצאים ספר פיזיקה מהמדף, אז כולם עומדים ושרים, ושמים לו כתר מזהב, מכסף, ושמים לו קישוטים. לא. ואם הוא נופל על הרצפה, מרימים, וזה, אבל לא יושבים תענית ולא... בסדר, הוא חשוב, הוא מוסיף לנו הרבה חוכמה, תרם לנו הרבה בחיים. הוא לא שינה נפשות. זה הסוגיה. הוא לא משנה נפשות. אומר המהר"ל, כשקמו התלמידים מהשיעור של רב הונא, מה שהם הבינו זה שהנפש שלהם השתנתה. שהעולם הנפשי שלהם הוא לא אותו עולם, זה כבוד התורה. הכבוד הזה מתפשט לכל עבר, אי אפשר שלא לראות את זה, בכל העולם רואים את זה. זה מנצח את השמש. זה מאפיל על אור השמש. מחסה יומה.
במאבק הכביכול בין תורה לשמש, התורה מנצחת. למה? כי תראה מה היא עושה לנפשות. לפי זה נפצי גלימיו, לפי המהר"ל, הכוונה שהם התפזר לכל עבר. זאת אומרת, יש פה כבוד שמתפשט בכל העולם. יש פה שם. טוב שם. משם אין טוב. שם גדול לתורה. איך נותנים כבוד לתורה? אנחנו רוצים לתת כבוד לתורה. הכבוד הכי גדול שאפשר לתת לתורה, אומרת הגמרא ביומא, זה איך אנחנו נראים מידותית, מוסרית, בהתנהגות שלנו, אחרי לימוד תורה. זה כבוד התורה. מי שרוצה לדאוג לכבודה של תורה, סוף יומא, זה הנושא. איך האדם נראה? במידות שלו, בהתנהגות שלו, בדרך ארץ שלו. איך נראה האבק של רגליו? איך נראים בגדיו? בכל עת יהיו בגדיך לבנים, ושמן על ראשך על יחסר. כנראה שזה קשור לרב, לרבונה. זה לא רק סתם, זה מופיע פה. כנראה שיש ברבונה, באישיות שלו, של רבונה, משהו כזה. משהו שהוא היה מאוד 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 כבוד תורה. שמשהו באישיות שלו היה מיוחד במינו. הגמרא דף אחד לפני כן, בדף קופי, מספרת סיפור. רבונה, כי אבא עתי דינה לקמי, שהיו באים אנשים לדון לפניו, היה דיין, תמיד חכם עצום, בקיא בדיני ממונות. באו אנשים, אמרו לרבונה, תדון בינינו, תהיה השופט. אמר לו, אבו לי גברה דדלי לי בחריקאי, ועידון לכן דינה. רשי, תביאו לי בן אדם שישקה במקומי את שדותיי. אני לא יכול לדון, מצטער מאוד. למה? אני עובד. למה אתה עובד, רבונה, גדול הדור? אני משקה שדות פה. אם תמצאו מישהו שמוכן להשקות במקומי את השדה, אני מוכן להתפנות לפנות לכם. רבונה, דוגמה ומופת לאדם שהוא לא מוכן בשום אופן שיהיה לו, ידבק בו משהו שהוא ניצל ציבור, השתמש בכספי ציבור, נהנה ממעמדו, כלום. הוא עובד. לפי פירוש אחר, זה לא שהוא חיפש מישהו שישקה במקומו, אלא שיקטוף במקומו תמרים מהעצים. אין שוחד, אצל האיש הזה לא אין שוחד. אצל האיש הזה אי אפשר לקנות אותו. רבונה, כל כך הרבה סוגיות יש לנו של רבונה, כל כך הרבה מקומות בש"ס הוא מופיע, כל כך הרבה אנשים היו צמאים לשמוע תורתו ולא החזיק טובה לעצמו, והתלמידים שלו הרגישו את זה. המביא דורון לתלמיד חכם כאילו מקריב ביקורים. המביא דורון לתלמיד חכם בא להגיד לתלמיד חכם תודה. על מה? על שינוי הנפש. על הנפש. כבוד התורה, כבוד הביקורים. על ההתרחשות האישיותית שנוצרה בנו. בחג שבועות הבא עלינו לטובה, אנחנו באים להגיד תודה. כותב הרמב"ן שבמרכזו של חג השבועות מביאים שני לחמים. סולת תהיינה, חמץ תיאפנה. בדרך כלל בבית המקדש אין חמץ. יש רק קורבן אחד כל השנה כולה,
במהלך השנה כולה, שיש בו קצת חמץ, וזה קורבן תודה. בקורבן תודה מביאים 40 לחמים, 10 מתוכם חמץ. אמנם לא מוקרב על המזבח, אבל הוא חלק מהקורבן. אם כן, אומר הרמב"ן, גם שתי הלחם שהביאו בשבועות, הם סוג של קורבן תודה. יש פה לחם חמץ וכבשים ביחד. זה סוג של קורבן תודה. על מה מביאים תודה? על מה? על מה אנחנו מביאים ביקורים? על מה אנחנו מודים להשם? זה חג הביקורים. זה החג שבו מביאים חיטה פעם ראשונה לבית המקדש, את החיטה החדשה, בצורה של לחמי תודה. על מה אנחנו רוצים להודות? על המהפכה הנפשית. שהיא היקרה מכל. שהיא העיקר, שהיא הנושא. שאם יש אותה, יש הכל, ואם היא לא קיימת, אין כלום. אם הנושא של התורה הוא מידע, לא צריך שכולם ילמדו תורה. המידע נמצא. מי שצריך מידע, שיקח. יש כמה מומחים למידע, והם מעבירים את המידע לכולם. אם התורה זה שיוף השכל, טוב. רבים הדרכים לשייף את השכל. תורה זה דרך אחת, יש עוד כמה דרכים לא פחות טובות. התורה זה בשביל לדעת מה לעשות. שזה כולם צריכים ללמוד תורה בשביל לדעת מה לעשות. מר כולם לומדים אינסטלציה, כולם לומדים הדסה, כולם לומדים מרפואה בשביל לדעת מה לעשות. יש כמה שלומדים. ושואלים את זה, שואלים אותם. התורה באה בשביל להאיר את אור הנפשות. התורה באה בשביל המהפכה האישיותית. בשביל שניקח כך את הבגדים שלנו בסוף הלימוד, בסוף יום של לימוד, ניקח את הבגדים שלנו, מה קרה להם? מה קרה למידות שלנו? מה קרה לדרך ארץ שלנו? מה קרה לאור העולה מנפשנו, המופץ החוצה? האם אנחנו יותר שמש? דווקא בארץ ישראל יודעים להבחן את זה. הנה, אומרים בארץ ישראל. תלמידי חכמים של ארץ ישראל נקראים נועם, שמנעימים זה לזה. תלמידי חכמים של ארץ ישראל, יותר מכל מקום אחר בעולם, מבינים שזה כבודה של התורה. זאת מטרתה של תורה. הם הכי שמים לב. הנה, אתם רואים? תראו את הברכה של התורה של רב הונא. איך אנחנו נתברך? תראו את הבגדים של התלמידים שלו. הבגדים של התלמידים, הדרך ארץ שלהם, המידות שלהם. הנה, אתם רואים את הענן הזה? זה כבוד תורה. בארץ ישראל מביאים ביקורים, בארץ ישראל מביאים כבוד לתורה. סופרנו 49 ימים, עוד מעט 49 ימים. ימים שמטרתם לעורר מודעות למידות ולנפש, שזה העיקר. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. המשנה הזאת היא לכאורה פתיחה לשס. ככה היה צריך לפתוח את השס. כותרת לכל השס. משה קיבל תורה מסיני. השס משניות זה הספר הבא אחרי החומש. זה הכותרת. משה קיבל תורה מסרה ליהושע ושאול זקנים. והנה עכשיו הגיעה התורה אלינו. הנה שישה סדרי משנה. הכותר המשנה הזאת שהיא כולה תורה. שהיא המשנה שמתארת את קבלת התורה. היא בתחילת מסכת אבות. שעוסקת בנפשות. שעוסקת באנשים. איך נראים אנשים שלמדו תורה? זה משה קיבל תורה מסיני. אתה רוצה להבין מה זה שניתנה תורה? זה שהיו לך דמויות כאלה כמו הלל, כמו רבי עקיבא. הדמויות, לא הידע שלהם. ההופעה הנפשית שלהם. כל מסכת אבות זה הופעות נפשיות. זה תכונות, זה מידות, זה דרך ארץ. אתה רואה? זאת ברכתה של תורה.
זה נקרא שמשה קיבל תורה מסיני. והתורה עוברת ומשפיעה דרך הנפשות, לא דרך הספרים ולא דרך המחשבים ולא דרך כל האמצעים האלקטרוניים למיניהם. לא ככה התורה עוברת. התורה עוברת דרך נפשות. ככה היא עוברת. דרך אנשים היא עוברת. דרך נפשות שהתורה עשתה להם מהפכה, הדליקה את אור השמש שלהם. ככה התורה עוברת מדור לדור. אין לזה תחליף. אם לא יהיה את זה, אין כלום. תסתכל על הדמויות האלו. מה הם אמרו? איך הם חיו? זאת התורה. איזה ענן עלה מהאבק שבבגדיהם? זאת התורה שמשה נתן לנו מסיני. את זה אי אפשר למדוד במבחני ידע, אי אפשר ללמוד בכמות חומר, בכמות דפים, ולא בכמות ספרים, ולא בשום מדדים מוכרים בעולם הרציונלי. אלו מדדים אחרים לגמרי. המדד העמוק, הפנימי, העיקרי. מה קרה לנפש? מה קרה לבן אדם? מה זה אור התורה שהחיה את האדם הזה? בעזרת השם בחג השבועות הבא עלינו לטובה, נעמיק את כבודה של התורה. ולכן עוד לפני שנקרא על עשרת הדיברות, ועוד לפני שנקרא על מעשה מרכבה, נקרא על המטרה של הכל, ועל התכלית של הכל, שבשביל זה הכל נועד. נקרא על נפשות. נקרא על בועז ועל רות בשדה. אין שם הלכות ולא חידושים גדולים ולא פלפולים ולא דרשות. יש שם אנשים. לזה הכל מכוון. בשביל זה ניתנה תורה. לפני מעמד הר סיני, לפני המרכבה, לפני שהשמיים נפתחים, תסתכל מה קורה בשדה, בארץ, באבק שם. המון אבק יש שם. תראה מה קורה שם. תסתכל. תסתכל על החסד, תסתכל על הגבורה, תסתכל על העדינות, על האצילות, על התמימות, על הרעות, על האחווה, על הנדיבות. תסתכל מה קורה שם. אתה רואה? זאת הייתה כוונת המשורה. בשביל זה ניתנה התורה לי. זה כבודה של התורה. הקדוש ברוך הוא יאיר עינינו, יאיר עינינו ויאיר ליבנו, שתמיד תמיד נדע לזכור ולהתמקד בפרי, פרייה האמיתי של התורה, בביקורים, בכבודה האמיתי של התורה. יזכה השם אותנו תמיד שנזכה להאהיב את התורה. להאהיב את התורה, אומר את הגמרא ביום הזה, על ידי המידות של האדם וההתנהגות שלו. ככה הוא מאהיב את התורה על הבריות. ככה מאהיבים את התורה. לפני כמה שנים פגשתי קרוב משפחה. קרוב מאוד, לא רחוק כזה, קרוב רחוק. אולי השנים, אולי ידעתי. פגשתי אותו באיזה חתונה לפני הרבה שנים, ופתאום אני רואה אותו עם כיפה גדולה וזה, ומברך. טוב, שוחחנו קצת, וניסיתי לאט לאט לחתור מה עבר עליו. אמר לי, תראה, היה לי חבר, אמר לי, בוא נלך לשיעור של רב גדול. טוב,
אמרתי לו, אני לא אוהב שיעורים, בטח לא של רבנים, ואני בטח לא אבין כלום, אני לא דתי. אמר לו, תשמע, זה לא מה שאתה חושב. תבוא. הרב, גדולי, אחד מגדולי הדור ממש. ואומר, באתי לשיעור, כך הוא סיפר לי, לא הבנתי מילה מהשיעור, כלום. לא הבנתי שום דבר מהשיעור. אבל הרגשתי, אני לא יודע להסביר איך, שהוא אוהב אותי. היו שם מאות אנשים, הוא אמר. היו מאות אנשים. ואני הרגשתי שהוא אוהב אותי. אז באתי עוד פעם. כי זו הרגשה נעימה. וכך הוא אומר. היום אני, כמו כולו, הוא תמיד אדם לגמרי, חרדי. איך זה קרה? זה הסוד. זה כבודה האמיתי של התורה. גדול כבוד תורה יותר מלימוד תורה. כבוד תורה יותר חשוב מלימוד תורה, אומרת הגמרא במגילה. כבוד תורה עדיף. רב נחמן. רב נחמן מוכן לקבל דורון ולפסול את עצמו לדון. למה? עשה דה כבוד תורה עדיף. עשה כבוד תורה יותר חשוב ממצוות דין, מלדון, בבית דין. אז זה מצווה גדולה להיות דיין. יותר גדול כבוד תורה. כלומר, למובן העמוק, הפנימי, ליצור עוד ועוד בלבבות הערכה לברכתה הנפשית של התורה. סליחה שאני מפריע לכם, זה לא אשמתי. פשוט אנשים ביקשו שיש שיעור. אני לא חש שזה טוב כל כך, אבל ככה הייתה בקשה. אבל העיקר שאתם תגדלו בלימוד תורה ותעשו חיל ותזכו לקבל את התורה באהבה, בשמחה, ברוממות, ברכת השם עליכם.